מתניה, הבמה שלך. וואו, איזה מרגש להיות פה ולראות את כולם. עמדתי בחוץ וראיתי כל כך הרבה לוחמים שביום יום שלהם מה שהם עושים זה לטובת מדינת ישראל ועם ישראל, וזה כל פעם מרגש שהם מגיעים פעם אחר פעם, וזה חשוב להם וזה זורם להם בעורקים. ראיתי המון כאלה, וזה חשוב שיש את האנשים שזה מה שהם עושים כל החיים שלהם. רציתי לדבר איתכם היום על כמה דברים, ממש בקצרה, אני אהיה מאוד פרקטי. אחר כך יש לכם אנשים טובים וחשובים. אנחנו נמצאים לפי דעתי בשנים אדירות. למה אנחנו נמצאים בשנים אדירות? אם היו אומרים לכם לפני עשור, לפני 15 שנה, שדוד זיני יכול להיות ראש השב"כ, מה הייתם אומרים? כולם היו מגחכים. ושרומן גופמן יכול להיות ראש המוסד, כולם היו אומרים, ושיש לנו את ערוץ 14, ושיש את גדי טאוב עם הפודקאסט שלו, ושיש את תרמית דורטל עם הפודקאסט שלו, ושיש הפטריוטים, ושהקול שלכם נשמע. אם היו אומרים את זה לפני עשור, אני הייתי אומר, יש עוד דרך ארוכה. אבל גם יש עוד דרך ארוכה כדי להגיע למקום שהמחנה הלאומי שעם ישראל צריך להיות בו. אנחנו נמצאים היום בשנים מאוד חשובות. ברפורמה הגעתי לאם תרצו, והתחלתי להריץ את כל ההפגנות בשטח, מול בתים של כל מיני נאוה רוזיליו והיועצת המשפטית לממשלה. המפוטרת. ואני חושב שזה חשוב להיות בשטח, ויש פה אנשים שאני מכיר אותם שמגיעים, כל פעם שאני מרים אליהם טלפון, הם מגיעים לאן שצריך. אבל זה לא מספיק. זאת אומרת, יש התעוררות בשטח, אבל הדבר הזה לא מספיק. והדבר הנוסף שיש בשנים האחרונות, זה שיש לנו מודעות מאוד גדולה ברפורמה. היה התגייסות מאוד גדולה של כלל מערכות מדינת ישראל כנגד הרפורמה בבית המשפט. וההתגייסות הזאת כנגד הרפורמה הייתה בכלכלה, כל מיני אוליגרכים שעשו מאמץ ותרמו. זה היה במשרד הביטחון, זה היה בתרבות, זה היה באקדמיה, זה היה בבית המשפט כמובן, בייעוץ המשפטי. זה הגיע לתוך ההייטק, לתוך משרדי הממשלה. והדבר הזה, אני חושב שזה מדהים. למה? למה זה מדהים? כי עד אז מעטים האנשים שהבינו עד כמה כוח יש לגילדה, לאליטה פה בארץ ישראל, במדינת ישראל. מעטים האנשים. כולם היו אומרים עליהם, קונספירציות, מה אתם רוצים? אנחנו בוחרים רק אנשים לפי היכולות שלהם. ממש לא. כולנו מבינים, כל מי שיושב פה מבין. אז הדבר שאנחנו עושים בשנים האחרונות, וחלק ברל האלוף שמרים פה דבר מדהים, ממש מגיע לו מחיאות כפיים על כל מה שהוא עושה למחנה הלאומי ולעם ישראל בשנים האחרונות. והדבר הזה, המודעות של כל אחד ואחד מאיתנו, וזה לא מספיק, צריך עוד לעבוד על זה. זה לא מספיק שאנחנו מבינים מול מה אנחנו מתמודדים. רוצים למנות את זיני? לא, יש לו ככה, ומוצאים לו ככה. רוצים למנות את כל מינוי כזה או אחר, מוצאים למה לא. זה מינוי פוליטי.
אז אנחנו מבינים היום ויש מודעות הרבה יותר גדולה, וזה למה אני חושב שמקום המדינה אנחנו נמצאים במצב הכי טוב שלנו במדינת ישראל. אבל יש משהו, כן, כדי לשנות, אנחנו לא יכולים לשנות מהיום למחר. כולם מצפים, כן, אנחנו צריכים להגיד קודם כל תודה רבה באמת לשרים ולחברי כנסת שהם ב4 שנים האחרונות היו יכולים לעשות יותר, אבל עשו המון. אבל זה לא מספיק. הייתי לפני שבוע וחצי, שבועיים, כולם ראו את ההדלפה, ואחר כך עמית סגל העלה את השיח של זיני במכון ארגמן. למדתי שם בתוכנית צ'רצ'יל, אחלה מכון ארגמן. והייתי שם בשיחה של זיני. ולמה זה לא מספיק להיות בשטח ולהיות מודעים מול מה אנחנו מתמודדים? הייתי בשיחה וזיני אמר שהשרים יכולים להחליט החלטה והם מורידים אותה לביצוע. מורידים אותה לביצוע, אבל מה קורה בעצם שהם מורידים אותה לביצוע? עובר חודש וחצי שנה ו8 חודשים ו10 חודשים, והפקידות ממסמסת את מה שצריך לקרות. אז נכון, זה טוב שיש לנו שרים וחברי כנסת והם עושים את העבודה שלהם, אבל הדבר הבא והחזון של דור הניצחון, של הדור שלנו, הדבר הכי חשוב כרגע זה פשוט לשלוח את הילדים שלכם, את הנכדים והנכדות שלכם, את החבר'ה הצעירים לתוך מוסדות מדינת ישראל, וזה כולל הכל. אל תלכו רק לבית המשפט להיות עורכי דין ויועצים משפטיים. תלכו לאקדמיה להיות מרצים, ותלכו תהיו בתרבות, ותלכו תהיו במשרד הביטחון, וצריך ללכת למשרד האוצר לאגף התקציבים, וצריך ללכת למשרד החוץ. ולכל מוסדות, לכל המוסדות במדינת ישראל, האתגר הוא לא רק בית המשפט. זה לא נכון שההתיישבות לפני 50 שנה, בוא נתיישב ביהודה ושומרון, זה לא רק האתגר. יש עוד אתגרים רבים, סליחה שאני אולי אומר פה איזה משהו שלא פוליטיקלי קורקט, יש עוד אתגרים רבים. האתגר הוא לא מערכת המשפט, האתגר הוא מוסדות מדינת ישראל, ושם צריך להיות שינוי. ושם צריך להיות שינוי. אז אנחנו יותר התעוררנו בשטח. והיום אנחנו רואים יותר חבר'ה צעירים כאלה הולכים ליהודה ושומרון ונמצאים אל מול הקפלניסטים. אנחנו יותר נמצאים במודעות ואנשים מבינים היום על מה אנחנו מתמודדים. אבל הדבר הבא, וזה מה שאני עושה ב"אם תרצו", הקמנו כפרי סטודנטים, פוליטיקלי קורקט, תוכניות מנהיגות, צריך לפרגן פה למכון ארגמן, למכללה למדינאות, לקרן למנהיגות ציונית. הם מכשירים את הדור הבא. הם מכשירים את הדור הבא. זה הדבר הבא שכולנו צריכים להבין, זה הדבר, שום דבר אחר לא. אנחנו לא יכולים לשנות מפה, עוד דקה אני מסיים, סליחה. אנחנו לא יכולים לשנות מפה בשנה הקרובה. אנחנו צריכים להסתכל עשור ו20 שנה קדימה, וכדי לשנות באמת את פני מדינת ישראל, צריך לשלוח את החבר'ה הצעירים למוסדות מדינת ישראל. לא רק לצבא, לא רק לשב"כ, לא רק למוסד, אלא לכל מוסד במדינת ישראל, כדי שאנחנו נמשיך להיות פה מדינה יהודית, מדינה דמוקרטית, מדינה חופשית. וזה תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו. תודה רבה על הזכות לדבר פה. תודה רבה לברלה, תודה רבה לחבר'ה הנהדרים שאני רואה אותם פעם אחר פעם מגיעים ותורמים ונותנים מעצמם לעם ישראל ולמדינה שלנו. תודה רבה לכם. תודה רבה למתן.